קלאס C, יש בו שווי נכסים נמוך יותר, תזרים המזומנים אבל מעולה, ויש בו פוטנציאל יותר גבוה לעליית ערך. בקלאס C אנחנו בדרך כלל תמצאו נכסים ובניינים בני יותר מ-30 שנה, אוכלוסייה שהמעמד הוא בינוני נמוך, האזורים לא יהיו כאלה מטופחים, וניתן יהיה להבין שאופי האוכלוסייה הוא לא מהגבוהים. אפשר גם לראות את זה לפי סוג הרכבים שאתם תראו בחנייה. באזור כזה תמצאו כמובן בית ספר ציבורי, קניון, מרכז מסחרי, אזורי קניות ואוכל. יכול להיות שחלק מהאוכלוסייה יגור בנכסי סקשן 8, אוכלוסייה שמקבלת תמיכה מהמדינה. אז אני אעצור אותך רגע לגבי הנושא הזה. אנחנו באזור שאנחנו עובדים, אנחנו מאוד אוהבים את האזורים של B, אפילו C יותר, כי בעצם הנכסים הם לא במצב הכי מושלם. ויש הרבה עבודה, אבל כתוצאה מזה אפשר להשיג מחיר מאוד מאוד טוב, להשיג את הנכס הרבה מתחת למחיר השוק, ולשדרג אותו בעצם. וכתוצאה מזה מקבלים נכס שהוא במצב הרבה יותר טוב, עם אוכלוסייה טובה יחסית, עם עליית ערך, עם צורה טובה לכסף. אז בעצם אנחנו נמצאים במה שנקרא לזה מעמד הביניים, פוטנציאל מטורף. מבחינת עלייה, אני לא יודע אם מטורף, זה גם תלוי באזור עצמו, כי אני מדבר על האזור שלנו, אבל באזורים אחרים זה יכול להיות גם סולידי. אבל בסך הכל זה אזור שאנחנו מאוד אוהבים אותו, וגם המשקיעים כתוצאה מזה מאוד מאוד נהנים ממנו. כן חשוב לעשות בדיקה טובה של הנכס, לדעת מה מצב הנכס ומה משדרגים, מה לא משדרגים, כמה כסף צריך לשים בצד לעתיד. סתם שאלה אליך, יש אופציה יותר קשה? כן, יש אופציה שמדרגים אותה. בדרך כלל פה זה נעצר, יש כאלה שממשיכים עם זה, אבל זה קלאס D. קלאס D מגדירים את זה בארצות הברית, וורזון. אזור פשע. קודם כל, איך מזהים את האזור הזה? שתגיעו לשם, קודם כל תדעו שזה האזור. באמת, זה אזור מפחיד. אתה יכול לראות בתים מאוד מאוד ישנים, מוזנחים. אתם תראו בדרך כלל עצים, לוחות עץ על החלונות. אתם תראו הרבה הרבה זבל ברחוב. אתם רואים את הסביבה, אנשים הומלסים בסביבה יותר. רואים את זה. אי אפשר להתעלם מזה, רואים את המכוניות, הכל די משתקף, אבל כשאתה נמצא שם, אתה לא רוצה להיות שם. זאת התחושה. אז ככה, אז בקלאס D, הבתים יהיו בדרך כלל בני 50 שנה ויותר. זה לא אומר, יש לנו בתים גם בני 100 שנה בקלאסי, אוקיי? לרוב מצב מסיבי וחידוש, פיצ'רים כמו רצפה, חדרי אמבטיה, הבית בדרך כלל במצב ממש ממש לא טוב, ברמה שצריך להשקיע המון המון כסף, וזה דורש המון המון תשומת לב. יתרה מזאת, התשואה שם יכולה להיות מאוד מאוד גבוהה, אבל צריך לקחת בחשבון את האוכלוסייה. זו אוכלוסייה שמאוד מאוד לא קל להתמודד איתה, זו אוכלוסייה של פשע, אוכלוסייה מאוד מאוד קשה, אוכלוסייה שיש להם חיים לא קלים, וצריך מישהו יודע להתמודד איתה. מישהו יודע להתמודד איתה יכול להפיק ממנה הרבה, אבל צריך לקחת בחשבון שהסיכון פה הוא מאוד מאוד גבוה. ואם אתם מוכנים להיכנס לדבר הזה, לא הייתי ממליץ למשקיע התחלתי להיכנס לאזורים האלה, אלא למשקיעים ותיקים שלא אכפת להם קצת לסכן את הכסף שלהם, וכן מבינים, ויותר מזה, באמת באמת מי הצוותים שיודעים לטפל באזורים האלה, אפשר להגיע לצורות מאוד יפות. אני אישית פחות אוהב, אבל בשיקול כל אחד בשיקול שלו. טוב, אז רק רציתי להגיד בנקודה הזאת באמת שיש אזורים שמתאימים יותר אולי למשקיע המתחיל, יש אזורים שמתאימים יותר למשקיעים הוותיקים. יש לי חברים שהם משקיעים באזור של הוורזון, הם לוקחים, יש להם את האומץ, הם גם מוכנים לזה, גם הם מבינים. הם קנו טנק יד שנייה. אבל גם מה שבטוח זה שהם גם כמובן מצפים לצועה הרבה יותר גבוהה, 20% ויותר, והם מוכנים להסתכן בשביל זה, אבל מה שכן מאוד מאוד חשוב פה, זה שהם צריכים ניסיון בדבר הזה שנקרא, בכל הזעזועים שיהיו שם בשטח, וחשוב מאוד, דווקא במקום כזה, חשוב מאוד צוות מאוד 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 חזק, שיודע להתמודד עם האוכלוסייה הזאת, שמבין את האוכלוסייה הזאת, שיודע אם צריך להוציא אותם, אז יודע איך להוציא אותם בצורה טובה ורגועה, כדי שלא ירסו את הבית, אז זה מאוד מאוד חשוב. אני אגיד עוד משהו אחד, זה שימו לב שאנחנו לא התייחסנו לאף מדינה, בתוך ארצות הברית או לעיר, כי זה משתנה ממקום למקום, מעיר לעיר. אוקיי, זה חשוב מאוד להבין את זה. יש ערים שלא תמצאו שם אפילו קלאס D, ויש ערים שאפילו יגדירו אותם כקלאס F או E. בסדר? אז מאוד מאוד חשוב פשוט להיכנס, כמו שתמיד אנחנו אומרים, עם הבנה, לדעת, לקבל קצת מידע על הסביבה, ונשם להחליט אם כן להיכנס להשקעה או לא להיכנס להשקעה. מעולה. תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.